שלום וברוכים השבים לעומק העניין. היום אנחנו צוללים לתוך סיפור חיים שהוא באמת יוצא דופן. אישה אחת, ריקה פרייר, שחגגה לא מזמן יום הולדת, תחזיקו חזק, 106. זה פשוט, וואו. מדהים, לגמרי לא נתפס. אז אנחנו נדבר עליה היום. והמקורות שלנו הם בעיקר מספר מרתק שהמשפחה שלה הוציאה. זה היה ליום הולדתה 100. נכון, קוראים לו בעלת המאה, ושם יש באמת אוצר שלם של זיכרונות, תמונות, סיפורים. בדיוק, ויש לנו גם עוד כמה הערות וקטעים מידע שאספנו. כן. והמטרה שלנו פה, בשיחה הזאת, היא באמת לנסות, אתה יודע, לחלץ מתוך כל החומרים האלה את הנקודות החשובות, הרגעים האלה של משבר, אבל גם של חוסן. להבין את הרוח בעצם, איך אדם אחד, אישה אחת, חובה 100 שלמה של היסטוריה, והיסטוריה כל כך סוערת. לגמרי. אולי נתחיל דווקא מציטוט יפהפה שמופיע שם, מישהו הקדיש לה שיר של אמיר בניון, והשורה הזו נתפסה לי. עצמי עינייך ולכי לישון, פיקחי עינייך וראי איך כולם מסביבך כאן הערב מצאו את הדרך אלייך. בית מלך. זה נותן איזו תחושה, לא? בהחלט. תחושה של מסע, של התכנסות בסוף הדרך. יפה. אז בוא נתחיל מההתחלה. גורה או מורה, רומניה. שנות ה-20, ה-30. איזה מין מקום זה היה אז, לפי מה שעולה מהזיכרונות? תראה, התמונה שמצטיירת היא של עיירה, די ציורית הייתי אומר, כמעט פסטורלית כזאת. כן. כן, גבוהות ירוקות מסביב, נחל שחוצה אותה, והבית של המשפחה, משפחת ויגלר, ההורים שלמה ואסתר, וריק הייתה הבכורה מבין 6 ילדים, מתואר כבית ליברלי. אוקיי. היא זוכרת תקופה של הרמוניה יחסית בין היהודים, שהיו די דומיננטים כלכלית, בעלי מלאכה, סחורים. והגויים המקומיים. בדיוק. חיים זה לצד זה. נשמע כמעט אידילי בהתחלה. טוב, אידיליות נוטות להישבר לפעמים, והמשפחה עצמה. הזכרת את ההורים, שלמה ואסתר, ו5 אחים ואחיות. סיפרת שהאבא הגיע מגליציה. נכון, שלמה הגיע לבד מגליציה צעיר, והיה לו חלום כזה, שהוא לא הספיק להגשים בגלל המלחמה. לקחת את כולם לשם, להכיר את השורשים שלו. וואו. את סבתא תמר דווקא, אמא של אסתר, היא כן זכרה טוב, והיא פיה דמות משמעותית בהמשך הסיפור, באופן טרגי למרבה הצער. ויש שם זיכרון ילדות אחד שריקה מתארת שהוא, תראה, במבט לאחור הוא פשוט מצמרר. מה למשל? היא ילדה קטנה, בת 6 או 7. הבית הקבוע שלהם היה בשיפוצים, אז הם גרו זמנית ליד בית הקברות. והיא מתעוררת בלילה, חושך מוחלט, רוצה ללכת לאמא שלה שנמצאת בבית השני. לבד? לגמרי לבד. לוקחת נר, גפרור ויוצאת החוצה. בדרך הרוח מחבה לה את הנר, והיא ממשיכה ללכת בחושך מוחלט. איזה פחד. כן. וקשה שלא לראות בזה משהו סמלי, אתה יודע. הילדה הקטנה שהולכת לבד, בחושך, הנר שחווה. זה כמעט כמו נבואה למה שיבוא אחר כך. תמונה חזקה ממש. הזכרת קודם שהיהודים היו כוח כלכלי. אני מבינה שהמאפייה המשפחתית, מאפיית ויגלר, הייתה מרכז החיים שם? בהחלט. היא סיפקה לחם לכל האזור. יש אפילו בספר איזה אנקדוטה משעשעת שאולי רומזת משהו על התושייה במשפחה הזאת. כן. מספים שלימים, כשיוסי פרייר, בעלה של ריקה, ניהל את המקולת שלהם בקריית תתה. המקולת המפורסמת. כן. אז כשלקוח היה מתלונן שהלחם לא טרי, יוסי היה לוקח את הכיכר, מעשה אותה כזה קצת מתחת לדלפק ומחזיר ללקוח. כך, הנה, עכשיו הוא טרי. גדול. אז אולי, אתה יודע, את הטריק הזה הוא למד, או לפחות קיבל השראה מהמאפייה המקורית, מי יודע? יפה. ותוך כדי חיי העיירה האלה, השקטים לכאורה, ההיסטוריה הגדולה מתחילה לדפוק על הדלת. למשל, יש סיפור על ביקור של המלך קארול השני. נכון, היא זוכרת את זה טוב. נערה בת 14, מאוד ביישנית היא מתארת את עצמה, עמדה בצד ולא העזה לגשת ללחוץ לו יד. בניגוד לאחותה לושה, שהייתה יותר נועזת ולא היססה. ריקה מספרת את זה כמעט כמו פספוס כזה, אתה יודע? כן, מבינה. ופה אי אפשר שלא להזכיר את ההקשר ההיסטורי כי הוא קריטי. המלך קארול השני הזה היה דמות. מאוד שנויה במחלוקת. במה? האופוזיציה האנטישמית ברומניה האשימה אותו שהוא משרתם של היהודים, בין היתר בגלל שהייתה לו פילגש יהודיה. וכדי כאילו להדוף את האשמות האלה,
הוא עשה צעד נורא ציני. מה הוא עשה? אוקטובר 1941. הספר מתאר את זה דרך עדות של מישהו אחר, אברהם טאובר, אבל ריקה בטח זוכרת את היום הזה? היא זוכרת אותו היטב. היא זוכרת את השמועות שהחלו יום לפני כן, ששמעו שמגרשים יהודים מהעיירות קרובות. אוקיי. ובאותו בוקר, שישי בבוקר, מגיעה הוראה למאפייה שלהם, מאפיית ויגלר, להפות כמות פשוט עצומה של לחם, 5,000 כיכרות. 5,000? כן. עכשיו, זה לא היה לגמרי חסר תקדים, לפעמים הצבא הרומני עבר שם והזמין כמויות. אבל היא אומרת משפט שהוא כל כך פשוט ומצמרר בדיעבד. לא ידענו שזה לחם כדי לשלוח אותנו. אוי ואבוי. ההבנה הזאת. בדיוק. ההבנה הזאת רק אחרי היא קוראת לב. והגירוש עצמו, איך זה קרה? תראה, זה מתואר שם באופן מאוד גרפי ומחריד. 9 בבוקר עובר כרוז בעיירה עם טופים. הוא מודיע, עד השעה 1 בצהריים, כל היהודים צריכים להיות בתחנת הרכבת. ככה פתאום? כן, מותר לקחת חפצים, אבל את כל הכסף והזהב למסור בעירייה. היא מספרת שהם עוד ניסו להחביא תכשיטים, אבל בסוף גילו ולקחו להם הכל. ואז ההגעה לתחנת הרכבת, היא מתארת את זה. הכניסו אותנו כמו בהמות לרכבת של פרות. נורא. נסיעה של לילה שלם בחושך, בצפיפות, בלי לדעת בכלל לאן נוסעים. והיעד הראשון היה עיירת גבול עתקי. והתנאים שם היו? נוראים, פשוט נוראים. היא מתארת גשם זלעפות, בוץ טובעני, קור שהקפיע את העצמות. המגפיים שלה התמלאו בבוץ, והרגל שלה הרגישה כאילו בגבס, היא אומרת. מסכנה. ואבא שלה, שלמה, הצליח איכשהו למצוא לה נעליים אחרות, אבל הן היו קטנות מדי. פשוט לא היה משהו אחר. אז היא הלכה איתן למרות הכאב. והשאלה הזאת כל הזמן באוויר. לאן מביאים אותנו? חוסר הוודאות הזה היה חלק מעינוי הנפשי. מכאן מתחיל מסע כזה של נדודים, מגרשים אותם ממקום למקום. כן, מסע מייאש, מכפר לכפר, גירוש אחרי גירוש. אבל, וזה חשוב להדגיש, בתוך כל הזוועה הזאת, יש נקודת אור אחת שהיא ממש לא מובנת מאליה בשואה. מהי? משפחת וייגלר הצליחה להישאר ביחד. ההורים וכל הילדים לא הפרידו ביניהם, וזה, ללא ספק, נתן להם כוח עצום. זה דבר אדיר. ברור. בסופו של דבר, אחרי הנדודים האלה, הם מגיעים לעיר מוגילב, ושם הם נכנסים לגטו. שם הם יעברו את שנות המלחמה. אבל גם בגטו עצמו, בתוך המאבק היומיומי הזה על החיים, הטרגדיה לא עוצרת. סבתא תמר, אמא של אסתר, חולה שם. נכון, היא לוקה באירוע מוחי. ואין רופא בגטו. זאת אומרת, יש וטרינר, הוא היחיד עם איזשהו ידע רפואי. וטרינר. כן. הוא מנסה לטפל בה, אבל אחרי שבוע היא נפטרה. וריקה מתארת את הקבורה בחורף הקשה של רומניה, האדמה קפואה. היו צריכים לחצוב בגרזן כדי לקבור אותה על מין סולם כזה. איזה תיאור. וריקה עצמה, היא אפילו לא יכלה להיות בלוויה של סבתא שלה שהיא כל כך אהבה. היא הייתה חולה אנושות בטיפוס באותו זמן. זה פשוט כאב על כאב. בלתי נתפס. ואז המלחמה נגמרת. מגיע השחרור. אני מניחה שהתקווה היא לחזור הביתה, או שאולי כבר לא. זאת שאלה טובה. השחרור מגיע, אבל איתו גם ההבנה שאין באמת לאן לחזור. הבית ההוא בגורה ומורה, העולם שהיה, נהרס. ואז מתעוררת מחדש התקווה הגדולה האמיתית לעלות לארץ ישראל. ריקה מצטטת שמשפט ידוע, התקווה היא זו שמתה האחרונה. המשפחה עוד חוזרת לזמן קצר לגורה ומורה, אבל המבט, הלב, הם כבר לגמרי מופנים מזרחה. ועל הרקע הזה בדיוק נרקם סיפור האהבה שישנה את החיים שלה. אנחנו מדברים על יוסף פרייר, יוסי, מסוצ'בה הסמוכה, הם הכירו עוד לפני המלחמה, נכון? בתנועת הנוער. נכון מאוד. הוא מתואר כבחור כזה, מלא שמחת חיים, למרות שגם הילדות שלו לא הייתה קלה. ועוד לפני הגירוש, ב-1941, הוא החליט שהוא עולה לארץ. לא מחכה. וואלה? והוא בא להורים של ריקה ואמר להם, אני רוצה את ריקה איתי, שנעלה יחד. אבל זה לא קרה אז. למה בעצם היא לא נסעה איתו? ההורים שלה חשבו שהוא קצת צעיר מדי, אולי לא הכירו אותו מספיק, וגם ריקה עצמה, היא הייתה רק בת 22. היא הרגישה שזה מוקדם מדי לחשוב על חתונה. הגיוני. ויש פה קטע מעניין, מספרים שלימים כשבנותיה שלה הביאו הביתה חתנים, יוסי עצמו היה אומר להן, בחור לפני גיל 30 לא צריך להתחתן, הוא צריך להיות מבושל. והוא הרי רצה להתחתן עם ריקה כשהוא היה בן 27.
אז אולי הוא למד משהו מהניסיון שלו. יכול להיות. אז הוא עלה לבד. פברואר 1941, אוניית מעפילים דריאן 2. סיפור עלייה קלאסי לתקופה. שנתפסו על ידי הבריטים, אני מניחה. בדיוק. האונייה נתפסה, והוא מצא את עצמו במחנה המעצר בעתלית. בילה שם כשנה וחצי. אחרי ששוחרר, התמקם בתל אביב וחיכה. פשוט חיכה. זה 5 שנים עוברות? מאי 1946? עכשיו תורה של ריקה לנסות לעלות? היא נוסעת עם אחותה לושה על אוניית המעפילים מקס נורדאו, והסיפור של העלייה שלה זה פשוט סרט מתח. לגמרי סרט מתח. הן מגיעות לרציף ברומניה, מוכנות לעלות. ואז מודיעים להן, מצטערים, אין מקום, האונייה מלאה עד 0 מקום. לא? כן. ריקה עומדת שם בוכה. היא מתארת איך פועלי נמל רומנים ניסו לנחם אותה בדרך הכי מוזרה, אמרו לה, עדיף לך לא לעלות, האונייה הזאת כל כך עמוסה שהיא בטוח תשקע. כן, היא כבר התיישר, היקה לרכבת חזרה הביתה, ופשוטו כמשמעו ברגע האחרון, כשהרכבת כבר מתחילה לזוז, רץ שליח של תנועת העלייה וצועק את השם שלה. ריקה, התפנה מקום, בואי מהר. מה היא עשתה? היא מספרת שהיא הייתה צריכה לקפוץ מהחלון של הרכבת הנוסעת, עם איזה תיק שחור קטן שהיא זרקה לתוכו כמה דברים ברגע האחרון, והשליח פשוט משך אותה מהרכבת אל האונייה. אני לא מאמינה, זה באמת כמו בסרט. לגמרי. והאונייה הזו, המקס נורדאו, היא אכן מגיעה לחופי הארץ. אבל, כמו שקרה להרבה מעפילים, זה לא נגמר שם. הבריטים. הבריטים תופסים אותה מול חופי חיפה, וריקה מוצאת את עצמה שוב. איפה? במחנה המעצר בעתלית. באותו מקום שיוסי היה בו. בדיוק, 5 שנים אחריו. האירוניה הזאת של ההיסטוריה. בסופו של דבר היא משתחררת, יוסי שמע שהיא בארץ, שלח את אחותו רחה לאסוף אותה, הביאו אותה אליו לתל אביב, ושם סוף סוף הם התאחדו. וואו, איזה סיפור. ותחילת החיים שלהם יחד בארץ ישראל. אפשר לנחש שזה לא היה קל, בלשון המעטה. כן, בלשון המעטה זאת הגדרה טובה. עוני גדול. היא מספרת האנקדוטה קטנה שממחישה את זה. הם הסתובבו בתל אביב, והיא ראתה בחלון ראווה זוג נעליים שעלה לירה אחת. אוקיי. וברומניה של אחרי המלחמה, בגלל האינפלציה, הלירה זה היה כלום כסף. אז היא אמרה לי, יוסי בהתלהבות, תראה איזה זול. והוא ענה לה בשקט, זה זול נכון, אבל אין לי את הלירה הזאת. כואב. כן. הם נדעו בין דירות של חברים. ריקה, שהייתה מאוד פרקטית, התחילה לחפש עבודה, למרות שיוסי בהתחלה קצת כעס, חשב שזה לא מכובד. מה היא אמרה לו? היא פשוט אמרה לו, תגיד, כמה זמן אפשר לגור אצל חברים? היא הבינה שצריך להתחיל לבנות משהו. יש גם סיפור מקסים על זה שלא היה לה מה ללבוש לחתונה, וגיסתה, רחה, אחות של יוסי, תפרה לה חצאית יפה מזוג מכנסיים ישנים שלו. מדהים. ובתוך כל הקשיים האלה, הם גם מתחתנים. כן. סוף אוגוסט 1946, בחיפה, בבית ספר דתי, נצח ישראל. היא זוכרת שהיה יום חם נורא, 38 מעלות, טקס מאוד צנוע. בלי בשר. פירות ועוגות במקום בשר, כי פשוט לא היה כסף, אבל כן היה צופר, מרקוביץ', שהכין לה טבעת וצמיד. ריקה כותבת בזיכרונות איך סבא יוסי שילם על זה, רק הוא יודע. אהבה. בדיוק. זה הדבר שהיא מדגישה שוב ושוב. הייתה אהבה בינינו. היא מתארת אותו כבחור כובס, שמח, תמיד שר לה שירים ביידיש. היא אפילו זוכרת מילים של שיר אחד, קימג'ט פייגלה זינגר מירה ליד. שזה אומר? בואי ציפור, שירי לי שיר, בואי ציפור, אני אותך אוהב. יש בזה משהו כל כך נוגע ללב. הרומנטיקה הזאת, דווקא בתוך המציאות הקשה היא... לגמרי. ואז מגיע המעבר לקריית אתא. שם הם משתקעים סופית. נכון. זה היה קצת בעקבות הדודות של יוסי שכבר גרו באזור חיפה, במיוחד הדודה רחה רצתה אותם קרוב. ושוב, ההתחלה מאוד צנועה. איך? חדר אחד בבית של דודה אחרת, ציפורה, אחר כך עוברים לאיזה צריף קטן ליד, ורק בסופו של דבר הם שוכרים בית ברחוב חפץ חיים 16, שגם אותו בהתחלה הם חלקו עם עוד משפחות. לאט לאט הוא הופך להיות הבית שלהם, הבית המיתולוגי של המשפחה. ושם, בחפץ חיים, קמה מקולת פרייר. זה נשמע כמו נקודת מפנה גדולה בחיים שלהם. לגמרי. יוסי עבד במפעל הטקסטיל המחוסם עתה, אבל מתישהו הוא נאלץ לעזוב. המקורות קצת סותרים אם זה היה בגלל איזה כאב שיניים נוראי או סיבה רפואית אחרת.
אבל התוצאה? התוצאה היא שהם פותחים מכולת קטנה בבית שלהם, ומהרגע הזה המכולת הופכת למרכז החיים, במיוחד של ריקה. היא ניהלה אותה. היא מתארת את התקופה הזו כעבודה מטורפת, מבוקר עד ליל. כמעט שעיבוד, היא אומרת. היא זו שניהלה את העסק בפועל. קמה ב-4-5 בבוקר לקבל סחורה. תמיד זמינה ללקוחות. היא מודה שזה לפעמים בא על חשבון הזמן עם הבנות שלה. אני מניחה. היה אפילו פרט אדריכלי מעניין, דלת נמוכה כזאת, כמו של גמדים, היא קוראת לזה, שחיברה בין הבית למכולת. זה סימל את החיבור הטוטלי הזה. אבל המכולת הזאת, אני מניחה כמו מכולות של פעם, הייתה יותר מחנות. בדיוק, חשוב להבין את זה. זו הייתה מכולת שכונתית קלאסית. עוגן קהילתי, מקום מפגש חברתי, לא רק באו לקנות חלב ולחם. נכון. והבית עצמו בחפץ חיים הפך למרכז משפחתי תוסס. הזיכרונות בספר מציירים תמונה כל כך חיה. המרפסת הגדולה מתחת לעצי הפיקוס שלכלכו בלי סוף היא דואגת לציין. ברור. כיסא הנדדה המפורסם שלה, המטבח עם ארון המזווה הענק שתמיד היה מלא, ארגזי הבירה הריקים בחנייה שהעידו על המפגשים החברתיים, זה היה בית פתוח, מלא חיים, מלא אנשים. ובמקביל לכל הטירוף הזה של המכולת, הם מגדלים 3 בנות, שלומית, תמר ודינה. איך היא מסתכלת על האימהות הזו בדיעבד? כששואלים אותה על גידול הבנות, התשובה הראשונה שלה היא פשוטה. כיף. כיף, למרות הקושי. כן, היא מיד מודה שהיה קשה מאוד לשלב את זה עם המכולת. שלא תמיד היה לה את הזמן או השקט הנפשי לשבת איתן בנחת. אבל פה נכנסת תפיסת העולם שלה. מה למשל? היא אומרת דברים כמו לבנות בית מתחילים מהיסוד. והיא גם אומרת משהו מעניין. לא טוב כשיותר מדי קל. היא מאמינה שההתמודדות הזאת, הקושי, הוא חלק מהחינוך, שהוא בונה אופי. יש בזה משהו. והתוצאה כנראה ניכרת בקשר המיוחד והחזק שיש בין האחיות ועם כל המשפחה המורחבת עד היום. זה משהו שהיא מאוד גאה בו. אז החיים כאילו מתייצבים, עבודה קשה, משפחה, קהילה בקריית אתא, אבל אז, כמו שקורה בחיים, מגיעה עוד מכה. עוד נקודת מפנה כואבת. כן. ב-1986 יוסי נפטר פתאום, אירוע מוחי, וזה היה שבר עצום בשבילה. היא מתארת את זה במילים חזקות. כשסבא נפטר, חשבתי שאני הולכת אחריו. כזה כאב היה לי. אוי? המכולת נסגרה כמעט מיד אחרי זה. הבית הגדול בחפץ חיים הרגיש ריק מדי, כבד מדי. היא עברה לדירה קטנה יותר ברחוב רמז כדי להיות קרובה לבנות. והיא נשארה לבד. היו לה הצעות נישואין בהמשך הדרך, אבל היא דחתה את כולן. היא אמרה, לא עניין אותי. מאוד אהבתי אותו, והוא אהב אותי, לא יכולתי לחשוב על עצמי עם מישהו אחר. האהבה היא ליוסי נשארה איתנה. וואו. ואיך היא קמה מהמקום הזה? מהאבל, מהאובדן? תראה, וזה עוד פן מדהים בחוסן שלה. היא מצאה כוח במקום אולי לא צפוי, בהתנדבות. היא התחילה להתנדב. במה? בכל מיני מסגרות. והיא מתארת את התקופה הזו במילים ממש נלהבות. אלו היו הזמנים הכי יפים. לא היה לי עול, הכל מאהבה, העריכו אותי, הלכתי לאיפה ששלחו אותי. הנתינה החזירה לה את הטעם. בדיוק. הנתינה לאחרים, היציאה הזאת מעצמה, החזירה לה תחושה של משמעות, של חיות. זה עוד ביטוי לכוח הפנימי העצום שלה. ובשנים המאוחרות יותר נכנסה עוד דמות לחייה שהיא מאוד משמעותית. המטפלת שלה, דקסה. נכון. מתואר שם קשר ממש מיוחד. קליק מיידי. מספרים שדקסה הכניסה המון צחוק ושמחת חיים הביתה. זה מראה שוב את היכולת שלה, של ריקה, ליצור קשרים עמוקים ומשמעותיים בכל גיל, בכל מצב. וגם היום, בגיל 106, היא לא איזה דמות פסיבית שיושבת בצד. קוראים לה גברת היושב ראש. לגמרי. זה תיאור מדויק. היא אישה דעתנית, היא מעודכנת, היא קוראת עיתונים, רואה חדשות, ויש לה דעות נחצות על הכל. על מה למשל? על מה שקורה במשפחה, במדינה, בעולם, והיא לא מאססת להגיד את מה שהיא חושבת, בבהירות, בחדות, לפעמים גם בלי פילטרים. אני אוהבת את זה. ויש לה כמה תובנות שחוזרות על עצמן, שהן ממש, תראה, במיוחד לאור מה שהיא עברה, הן מקבלות משנה תוקף. כמו? היא מדברת המון על הצורך באהבת חינם. היא רואה את צניעת החינם מסביב, וזה כואב לה. יש לה ביקורת חריפה על הפוליטיקה, היא קוראת לזה מלוכלך.
לא חוסכת ביקורת מהפוליטיקאים? ממש לא. היא אומרת, הם טועים אם הם חושבים שהעם כל כך טיפש. היא מדגישה כמה חשוב להעריך את המדינה שיש לנו, לא לקחת אותה כמובן מאליו, לפעול כדי שיהיה פה יותר טוב, להשריש אהבה בין אנשים, והבסיס להכל מבחינתה זה החינוך. החינוך הוא המפתח. החינוך זה א' ב', היא אומרת. יש לה אפילו עצה פרקטית להורים בסופר. אל תיתנו לילדים להחליט מה לקנות. אתם ההורים, אתם מחליטים. זו תפיסה חינוכית מאוד ברורה וסדורה. ויש בספר גם קטע נורא חמוד, סבתא שולפת. תשובות קצרות כאלה. זה נותן עוד הצצה לאישיות שלה. כן, זה מקסים. שואלים אותה מה החפץ שהיא הכי קשורה אליו. היא עונה, הרדיו. דרכו היא שמעה חדשות, התעדכנה. מעניין. מה היה החלום שלה כילדה? לא איזה מקצוע, אלא שני דברים. להיות בן אדם ולבוא לארץ ישראל. כמה פשוט, כמה עמוק. בדיוק. הרגע הכי שמח בחיים שלה, ההגעה לארץ. הכי עצוב, מותו של יוסי. היא מדברת על האהבה שלה לארץ, וגם, מעניין, לשפה הגרמנית. היא עדיין חולמת בגרמנית לפעמים. באמת? כן. וכששואלים אותה, מ-1 עד 10, כמה היא מאושרת היום? היא עונה בלי להסס. 1100. מאוד מאושרת, מכל הלב. והיא מסבירה, אני אוהבת אנשים. זה האופי שלי. זה מדהים לשמוע בגיל כזה, אחרי כל מה שעברה. ויש לה גם הסבר משלה, עם קריצה כזאת, לאריכות הימים שלה. היא אומרת, אני אומרת שבטח אלוהים שכח אותי. הוא דילג על 2 עמודים בספר שלו, ושכח אותי. חמודה. אבל מי שכתב את הספר, מוסיף פרשנות יפה משלו. הוא אומר, הוא לא שכח, הוא משאיר אותה כאן בכוונה. צריך כאן עוד הרבה ממנה. אנשים כמוה, עם עין טובה, שאוהבים אדם, שמביאים טוב לעולם. צריך אותם. היא גם משתפת שם ברגישות כזאת, באיזו דאגה קטנה שיש לה עכשיו, שהעננים הכי קטנים קצת חוששים ממנה, כי היא כבר לא יכולה לשבת איתם על הרצפה ולשחק כמו פעם. אבל היא מלאת אמונה ואופטימיות שהם יגדלו והם יבינו את האהבה הגדולה שיש לה אליהם. ברור, זה יבוא עם הזמן. אז אם אנחנו מנסים ככה לסכם את המסע המדהים הזה, שעברנו דרך הזיכרונות שלה, זה סיפור שמתחיל בעיירה רומנית, שלווה רק לכאורה. צולל לתהומות הכי קשים של השואה, של הגירוש. המשיך דרך קשיי העלייה, ההתאקלמות בארץ חדשה, בנייה של משפחה, של עסק, בעבודה קשה סיזיפית כמעט. התמודדות עם אובדן שובר לב. בסוף הדרך לארוכה הזאת, מציאה של נחמה, של משמעות, של שמחה מחודשת. דרך נתינה, דרך קשרים אנושיים, והמון אהבה שהיא מוקפת בה. יש פה כמה חוטים ברורים נכון שעוברים לאורך כל הסיפור הזה. בהחלט, קודם כל החוסן הנפשי הזה, שהוא פשוט פנומנלי. היכולת הזאת לספוג מעלומות ולקום, שוב ושוב. כן. היא סט ערכים מאוד ברור. טוב לב, אהבת אדם, חריצות, והבנה עמוקה שהחינוך הוא היסוד. הוא הבסיס להכל. אז אולי נשאיר את המאזינים שלנו עם מחשבה אחת לסיום. מחשבה שמתחברת ישירות לאחת התובנות המרכזיות של ריקה. כן. היא מדברת המון על הצורך באהבת חינם, כמענה לשנאת חינם שהיא רואה סביבה. והיא, יותר מרובנו, חוותה על בבשרה את שני הקצוות האלה. מקהילה הרמונית לכאורה, לאכזריות ולרוע מוחלט של השואה. ועד לרשת תומכת וחמה של אהבה משפחתית של חברים. אז לאור הסיפור שלה, המטלטל הזה, המעורר השראה הזה, אולי כדאי שכל אחד מאיתנו ישאל את עצמו, מה זאת אומרת אהבת חינם בשבילי? היום, בחיים שלי. ואיך אפשר אולי לשאוב קצת מהכוח הזה, מהחוכמה הזו, מהלב הרחב הזה של רקע פרייר, כדי להגביר קצת את האהבה הזאת, את העין הטובה הזאת בעולם שלנו. שאלה מצהלת הסיום. נכון, נשאיר את זה באוויר. תודה רבה שהייתם איתנו. תודה רבה.